והגעתם לתוכנית רשת חדשה של מה מצחיק. דימו. ואני. לא. אוקיי. אז דימו רצה להראות לנו משהו. אוקיי. היום אני אלמד אתכם איך לנגן בגיטרה. אוקיי. זה דורש הרבה אימון. אוקיי. חשוב להתאמן. דו, רה, מי, פה, סול, סי, אני אראה להם את זה. לא. טוב, אז כאן נסתיים את ה... לא נגמר. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. זוהר, תראה לנו עוד משהו. אוקיי. הנה אתה טוב נופל. טוב, כן נגמר. ביי.